לנו 23 סוגי קפה במגוון דרגות יש קפה טורקי? או, זהו, תכיר, זאת אשתך לעתיד. מה? האישה שותה קפה טורקי, אתה מבין מה זה אומר? מאמי, תנסה עכשיו. אין דברים כאלה. יש טייס במטוס? מושלמת. עשה עם החברים שלך לתאילנד. יאללה, יאללה, להכיר להורים. קפה טורקי אליט, בדיוק מה שאתה צריך. כתובה. שטראוס.